השם שלו יהיה רק ויטלי. רק ויטלי. לא, שם שלו יהיה רק שאליקו. רק שאליקו. את שקטת, תפלצת. תהיה פיאטרות את קרילה, אה? תיק תות הכל, דווי, דסוידניה. רק שאליקו. רק ויטלי. רק ויטלי. שאליקו. היום בשעת סיפור יש לנו שלושה ספרים שונים. הראשון, סינדרלה, השני, כיפה אדומה, והשלישי, הברזון המכוער. מה אתם מעדיפים? סינדרלה! אהה. וליאור, מה אתה מעדיף? הברזון המכוער. אז על פי החלטת הרוב נבחר הברווזון המכוער, שזה דרך אגב סיפור יוצא מן הכלל על ברווז מכוער, כמו אחותי חנה, מלאה בנוצות, שבין לילה היא מתעורר כברבור צחור יפה תואר, מה שלא הגיוני במציאות, למחן המגיעי לילה למשרוף אותה, ומי שנולד מכוער, ימות מכוער. פאק יא! אה, אחי, מה נסגר עם זה? וואו. נאדר וואן, נאדר וואן, יא, יא, יא! כיפולת של גמל יש לו. אז שוקרון לידו זה צלו כמו סיידר, תפוחי. שלום, חייב להרגיע אותו, זה מה שחייב להרגיע אותו. תן לו ליהנות, הוא לא מפריע לאף. Oh my god! Oh, I'm seeing double! מלשכת גיוס. סוף סוף התקבלה התוצאה של בדיקת השתן שלי מלשכת הגיוס. מה זאת אומרת הוא בהיריון? ממי? שקון. בחלום. זה מלשכת גיוס, הם אומרים שלפי הבדיקות שתן, שלום בהיריון. מזל טוב. לא חכי רגע. נו, זה בטח עוד אחד מהמתיחות של שלום. גברת, אבל אני אמרתי לך, שלום זה בן, זה זכר. איך יכול להיות שהוא בהיריון? שלום. אבל ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? אני בעצמי, כדי שהוא יתקבל ללהקה צבאית, נתתי לו את הכוס עם הפיפי של אורלי. רגע, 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 רגע. מה זה, זה הפיפי של אורלי? זה הפיפי של אורלי. זה הפיפי של אורלי. זה הפיפי של אורלי? כן, זה הפיפי של אורלי. מזל טוב, אבא שלך חוזר פיפי מעל הנס. לובי, ליהו קפנה, ראש מענה. לכבוד חמד הדלב, אבי. הרבי עמרה, מה קרה פה? צוהר המלך. איך הלך המלך כזה צעיר, איך? הוא אף פעם לא יחזב אותי לטובה. אלוהים רוצה ליד את הזמרים הכי טובים. לקח את אלוויס, אחר כך את ג'ון למון. עכשיו את זוהר המלך. אבל שוקי, כפרה. תשאל את פרוספר, אסור לך לשבת שבעה, הוא לא משפחה. לא, ברור שזה אסור. שלא תחזרי על זה פעם שלישית. זוהר זה עם אמא של המשפחה. יותר מאבא, יותר מאח, יותר מאחות, יותר מבן דודה, יותר מצאצא, יותר מנכד. שוקי, שוקי, אני מבין שכואב לך. אבל אסור לשבת שבעה על מישהו שהוא לא בן משפחה. זה חרם, זה לפי ההלכה. פרוספר, זוהר המלך זה יותר מבן משפחה. הוא בא אליי בחלום, ברגל. אמר לי, חלבי, אני אחיך. אמר את זה פעמיים, כי אולי לא שמעתי טוב. עכשיו אחי הלך, שאני לא יישב על אחי. דקה שתיים. תכניסו טוב לראש הקטן שלכם, שהנשק זה בדיוק כמו האישה שלכם. ומהנשים הקנאיות. הולך איתכם לכל מקום, שן איתכם בלילה, קלח איתכם, סבן לכם את הגב, שוחח איתכם, הולך איתכם לאירועים. מצחיק איתך משהו? למה קורה למי שמאבד נשק? זה 7 שנים בכלא. זה כאילו 84 חודש, 336 שבוע, 2,358 יום. כמה זה בדקות, המפקד? סתום את הפה! תחריש, לצד! עכשיו, 30 שניות, פירקתם את הנשק, תקריא זמנים, זוז! 30 שניות, 29, 28, 27. שלום, אני רואה שיש לך זמן. מה, מפקד, כואב לי לפרק את הנשק אחרי כל החיבה שיש לי אליו. אתה מאוד שעשע אותנו, אתה חושב אנחנו בלהקה צבאית, אה? הלוואי, לא קיבלו אותי. אני אראה לך מה זה להקה צבאית, רואה את העץ ההוא שם? 30 שניות, נגעת בו, חזרת ותשאיר בדרך, תקריא זמנים, זוז! 30 שניות, 29, 28, 27. יואו! מפקיר את הנשק! אבל אשתי, הרובה מפורק. לא מעניין אותי, אסוף את החלקים, שבת שלך בסכנה. על ה-30 שניות, זוז! 30! חיילי צה"ל, אני חנך אותך. על המהר, מהר, העץ לא יחכה כל היום, ונשיר. אלו ציפורים, אשר אבות מהלילה. כל שני, למעלה, ו... אילו ציפורים היו דוברות כבני אדם. כולם,
כל חופי הפלא, כל אגמי התכלת, כל הרכסים המושלגים, איפה אתם? שלום. שלום, שלום. שלום. וואי וואי, יפת מרי. זאת כשרות. שלום לך. שלום, שלום. אפשר לעזור? אני הולך לזכוח הליכיים, שתדע. למה אני מאז שפיתרו אותי בתפקיד שלי בתור משגיח כשרות, אני כבר לא כל כך סומך על המועצה הדתית, אתה יודע מה? אני לא מאמין להם בשקל. למה אני, אתה יודע, זה משגיח, אני הייתי משגיח משוגע. אבל שמו לי רגליים כדי להכשיל אותי. אז היום אני בא בתור משגיח מטעם עצמי. לדאוג שהכל בסדר. אתה יכול להיות רגוע, אנחנו כשר 100%. אנחנו מקפידים על כל פרט קטן. מה ירזה לו פה? זה מאוד מומלץ. זה נקניק מוצרלה. זה מה? נקניק מוצרלה! אמרת נקניק? כן. ואמרת מוצרלה. נכון, כי זה נקניק מוצרלה. סטופ. אתה אמרת את המילה נקניק, ואמרת גם את המילה מוצרלה. שתי מילים שונות לחלוטין שאמרנו אותן ביחד. זה נקניק מוצרלה. כלומר, זה נקניק מוצרלה. נקניק מוצרלה. נקניק מוצרלה. נקניק מוצרלה. זה מוצרלה שהיא נקניק. נקניק מוצרלה. כלומר, יש בזה גבינה. בטח גבינה. זה נקניק מוצרלה. אתה יודע מה? אני אפרוס לך טיטן חתיכה. הכי טוב. וואי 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 וואי, שקורה פה. אני ידעתי שאסור לסמוך עליכם, אני אמרתי לפרוספר, והוא לא רוצה להקשיב לי. הוא לא רוצה להקשיב לי, מה שאתם עושים פה, וואי, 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 וואי. תקשיבו לי טוב. אני הולך לסגור לכם את התריס. אני הולך לסגור לך את התריס. אני הולך לסגור לך את התריס. אני הולך לסגור גם לך את התריס. לכולכם הולך לסגור את התריס. תקשיב לי טוב, אדוני, בוא נלך מפה. לא כשר, אתה רוצה לאכול לא כשר? בושה וחרפה. זה קשה.